הטבע, כמו שופט בעל מקצוע, מענישנו על פי התחשבות עם התפתחותנו. כי עינינו הרואות שבאותו שיעור שהאנושיות הולכת ומתפתחת, כן יתרבו עלינו העינויים והמחובים בהשגת כלכלתנו וקיומנו. הרי לעיניך בסיס מדעי ניסיוני, שנצטוונו מצד השגחתו יתברך, לקיים בכל מעודנו את המצווה של השפעה לזולתו בתכלית הדיוק. באופן ששום חבר מאיתנו לא ימעיט מלעבוד בכל השיעור המובטח להצלחת החברה ולאושרם. וכל עוד שאנו מתעצלים לקיים את זה בכל השיעור, לא תפסיק הטבע מלהענישנו וליטול נקמתה ממנו. וכפי המכות שאנו מוקים בזמננו זה, גם לקחת בחשבון את החרב השלופה לעינינו על להבא. יש להסיק מהם מסקנה נכונה, אשר סוף סוף תנצחנו הטבע, וכולנו יחד נהיה מוכרחים לעשות יד אחת לקיים מצוותיה בכל השיעור הנדרש מאיתנו. וכבר דיברתי מזה שיש בית דרכים לגילוי השלמות, או דרך תורה או דרך ייסורין. ולפיכך סיבב הקדוש ברוך הוא ונתן את הטכניקה לבני אדם עד שמצאו הפצצה של אטום ושל מימן. שאם עוד לא ברור לעולם החורבן הכללי שהם עתידים להביא לעולם, יחכו עד למלחמות עולם שלישית או רביעית, חס ושלום. ואז יעשו הפצצות את שלהם, והשארית שישארו אחר החורבן, לא יהיה להם עצה אחרת, אלא לקחת על עצמם עבודה זו, שהן יחיד והן אומה לא יעבודו בשביל עצמם יותר ממה שצריכים לקיומם ההכרחי. ושאר כל מעשיהם יהיו לטובת זולתם. ואם כל אומות העולם יסכימו לזה, אז יתבטלו המלחמות מן העולם, שהרי כל איש לא ידאג כלל לטובת עצמם, אלא לטובת זולתם, ואין מקום לזולתם.